משה, ערב טוב. משה? משה עד משה. סגירת מעגל קלאסית. אוקיי. תציג את עצמך, מי אתה, מה אתה עושה, מה המקצוע שלך, ותמשיך בבקשה להסביר לנו על ההתמודדות שלך עם גמגום ואיך אתה משתמש בטכנולוגיה. אנחנו רוצים לשמוע לך קצת על היבט השימוש בטכנולוגיה כפי שאתה עושה את זה, אוקיי? איך הדבר הזה עוזר לך ואיך אתה חושב שהוא עוזר לאנשים אחרים. תסביר גם שימוש בטכנולוגיה עבור קבוצות גיל שונות. אוקיי, אני אנסה להתייחס לכל הנושאים האלה. בסדר. שמי משה רוט, גם בן 30. אובחנתי כמגמגם מההתחלה, כשהתחלתי לדבר. ואפשר להגיד שהייתי אצל אינספור קלינאים, גם של עיצוב שטף וגם קוגניטיבי. זה עולם אחר לפי דעתי ממה שאני רואה בשנים האחרונות בתחום טיפול, אבל כולם רוצים לעזור בעצם ומנסים. באיזשהו שלב הייתי גם הייתי בהיפנוזה והייתי בלייזר בנהריה. לא הייתי אצל חברנו מהצפון, אבל כנראה הייתי הולך אליו. אז זאת אומרת, רק לעמוד פה על הראש לא, באמת. וכשהמורה של שניידר פה דיבר קודם, אז נכון אמרת שאתה למדת ממנו. אז זה עוד פעם מזכיר לי כמה אנחנו, בכל המגמגמים, אנחנו אנשים שונים, אבל אנחנו מאוד דומים. זאת אומרת, גם אני לא יכולתי להזמין ענבים, אתה מבין? זה מדהים, מדהים כמה שאנחנו אותו דבר. ובאמת הגעתי כבר למקומות, כבר סיפרתי את זה לפני כמה שנים בכנס או בתיאטרון של אמבי, שהייתי מקליט את עצמי מראש בשיחות טלפון. זאת אומרת, הייתי משמיע את הקלטה בטלפון כדי להצליח ולהימנע מהריקוד האינדיאני המפורסם של המגמגמים בטלפון, על מנת להצליח לדבר. וקצת אחרי הצבא, בעצם נכנסתי למצב מאוד קשה מבחינה נפשית. מה ששמעתי במהלך הכנס הזה מספר פעמים, קרה גם לי. זאת אומרת, לא יכולתי להשתתף בקבוצות תרגול באוניברסיטה ולשאול שאלות, ובקפיטריה לא קפה, אלא תה, וממש חרב על העולמי. ומצאו איזו מודעה קטנה בעיתון, הדסה, טיפול בגמגום, סבתא מצא. כן, והגעתי לטיפול בהדסה עין כרם, טיפול אינטנסיבי של 3 שבועות, לא היה לי מושג מה זה. וזה היה טיפול בעיצוב שטף, מה שכבר היה לי בעבר. זאת אומרת, הייתי אצל קלינאים שלימדו אותי פלואנסי, שייפינג בצורות כאלה או אחרות. ומה שקרה שם זה שגמגום שהתבטא באביתות מאוד חזקות, חנק, תנועות לא רצוניות של הידיים שלי והימנעות, שתיקה כאילו מוחלטת בכל הזדמנות שנקראה בדרכי. לא יכולתי לסתום את הפה, וזה היה מדהים. זאת אומרת, לא זיהו אותי בטלפון, זה היה באמת משהו ששינה את החיים שלי ומהדהד עד היום, כבר מגיל 22 שאני הייתי. מה שקרה אחרי הקורס זה יותר מעניין. אני מניח שכמעט כל מי זה מה שהבנתי, רוב מי שיוצא מהטיפול הנהדר הזה, יוצא עם אחוזי שטף מאוד גבוהים. לקלינאים, אתם צריכים להבין, זה כמו בן אדם נכה שקם והתחיל לרוץ. זאת אומרת, זה משהו שהוא לא נתפס למי שלא חווה את זה. כמה שבועות אחרי זה הבנתי שאני צריך טכנולוגיה כדי לשמר את הנס הזה שקרה לי.
חזר לי הגמגום, הרגשתי שלא היה לי את המשוב שקיבלתי מהקלינאיות, מהכלים שהיו במהלך בטיפול שם, שזו אותה תוכנה של פלואנסי, ששם כבר 20 וכבר אתם משתמשים בה המון זמן, ולא היה לי את זה. אז אני בתור סטודנט למחשבים פשוט התחלתי לבנות. זאת אומרת, עם מה שלמדתי בהדסה, התחלתי לבנות מה אני צריך בשביל עצמי, והטכנולוגיה הצילה אותי. זאת אומרת, ממש הגעתי למקומות של לשאול שאלה באודיטוריום, בהרצאה של סיבוכיות, כאילו זה משהו שהצלחתי לשמר בעזרת טכנולוגיה. סיימתי את התואר, התחלתי לעבוד, ונהניתי מאוד מהכלי הזה שפיתחתי. לפני שנתיים חברתי לשותפיי היום לחברת נובוטוק, שאנחנו בעצם מחפשים innovation בתחום הטיפולים בדיבור, כי בעזרת טכנולוגיה אנחנו יכולים לא רק לשפר את התוצאות של טיפולי דיבור, אנחנו גם יכולים להנגיש אותם לפריפריות, לכל מקום שחסר שם טיפולים, ואולי הדבר שהכי כאב למשפחה שלי זה הכסף. זאת אומרת, ככל שאני משתמש יותר בטכנולוגיה, אני יכול בעצם להוזיל את הכמויות כסף המטורפות, שאני מאמין שכל משפחה של מגמגם הוציאה, זאת אומרת, זה שלושת הדברים שאנחנו בנובוטוק לקחת את המתודולוגיות הטיפוליות הבאמת נפלאות ששינו לי ולעוד המון אנשים, גם לנריה, עיצוב שטף דיבור, זה משהו שלפי דעתי שינה לנו מקצה לקצה את החיים, ולהנגיש את זה, להוזיל את העלויות של זה, ומן הסתם לשפר את הביצועים. הנקודה, חוץ מההנגשה והעלות, שכמובן כואבת, בעזרת טכנולוגיה אפשר לבצע ניטור מהבית, לאבחן יותר טוב, זאת אומרת, כמה שיותר הטכנולוגיה תדע לתת מענה לפני הקלינאי, ככה הטיפול יהיה יותר טוב. זה מה שאנחנו כבר עושים שנתיים. אנחנו עושים, כן, חוץ מהכלים, חצי דקה. אז זמן אחת לשאלה. זהו, שאלות. אורי שואל מאיזה גילאים. אנחנו מתחילים כרגע אנחנו במקום של מבוגרים. זאת אומרת, זה הספציאליטה שלנו כרגע. תודה רבה, משה.